לכל אישה שרוצה להרגיש שווה ומחוזרת ולמגנט אליה מלא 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 מחמאות. הסרטון הזה במיוחד בשבילך. אצלנו כל לקוחה היא משפחה וחשוב לנו שתרגישי מלכה ושתקבלי שירות חם ומלא מחמאות. יצאנו בהטבה מטורפת. אני לא מאמינה שאני יוצאת בהטבה המטורפת הזאתי. ואתן מרוויחות. כל מי שרוכשת סדרה של 5 טיפולי פנים מקבלת את הטבעת היוקרתית הזאתי מכסף אמיתי במתנה. מגיע במידות 7-10, מוגבל אך ורק ל-20 נשים בלבד. צלצלי כבר עכשיו לפני שיהיה מאוחר והצטרפי למעגל הלקוחות המרוצות שלנו. מהרו לפני שיגמר, שלכן הברקת שבך.